מאמרים תש"ן, מאמר ל"ב, אנחנו בהמשך, בעמוד קפ"ח, טור א', וזה דומה. וזה דומה על דרך משל, שהגיע לארץ מומחה, שמרפא את כל המחלות שבעולם, שיש לאדם. אבל יכולים להיכנס אליו רק פעם אחת. וכל חולה שנכנס אליו, כמה מחלות שהחולה אומר לו, הוא מרפא. והיו חולים שנכנסו אליו למחלות קיבה, והרופא ריפא אותם. ואחר כך נתוודע לחולה שיש לו מחלת לב, על דרך המשל. ורצה להיכנס לרופא, שוב, להגיד לו, בוא תרפא לי גם את הלב. והיות שכבר היה אצל הרופא, ופעם שנית הרופא הזה לא מקבל, נמצא שנשאר במחלת לב כל ימי חייו. חולה אחר נכנס ואמר לו שיש לו מחלת לב, מחלת דלקת פרקים, סובל גם על המרה. למה אמר לו כל כך הרבה? כי אמרו לו רופאים אחרים שהוא חולה על זה גם כן. והוא נכנס לרופא, המומחה הזה, והוא ריפא אותו, את הכל, בפעם אחת. מה שאין שאר החולים שלא ידעו את מחלותיהם, נשארו עם המחלות שהיו להם. אז כל החולים שלא ידעו את מחלותיהם, באו לרופא, שייתן להם עצה. שידעו את כל מחלותיהם, בעת שהוא נותן להם את התרופה. כדי שירפא את כל מחלותיהם. אז מה הם עשו? אמרו אולי יש עצה יותר טובה. לפני שאני נכנס לרופא, קודם כל, לפני שאני מבקש ממנו תרופה לאיזה מחלה, מה כדאי לי לעשות קודם? נכון אומר חכם זאב, לעבור אבחון. לראות באמת מה הם המחלות שלי. בכדי שירפא את כל מחלותיהם. אז אמר הרופא, שכל מי שרוצה להיכנס אליו, בעת שעושה תור אצל הרופא, יקבל מהרופא איזה כדור, והכדור הזה יקלל לו את כל המחלות שיש לו. ואחר כך הוא ייתן תרופה, בזמן שיבוא אליו. וכל המחלות שיש לכל אחד ואחד, תתרפנה בפעם אחת. והחולים, לא הבינו מה שהרופא אומר להם. בזמן שקיבלו את הכדור שהרופא נתן להם, בעת שרשמו עצמם לתור להיכנס לרופא, אז ראו כל אחד שבתחילה היה קצת חולה. מה זה היה קצת חולה? הוא ראה קצת מחלות אצלו. ולאחר שהרופא הזה נתן לו רפואה, בכדי שיתרפא, כך הוא חשב שהרפואה באה בשביל להתרפא. הוא נעשה עכשיו יותר חולה ממה שהיה. וזוהי מומחיותו של הרופא. מקודם סבל על מחלה אחת, עכשיו הוא רואה שכל פעם נעשה המצב אצלו יותר גרוע. היינו לפעמים סבל מכאבי ראש. ועכשיו יש לו כאבי לב וכאבי בטן וכדומה. כמו בן אדם רוצה לקחת את האוטו שלו לטיפול, אומר אני לא לוקח את האוטו שלי לטיפול. למה? אם אני לוקח אותו לטיפול מגלים לי הרבה בעיות באוטו. אם ככה אני לא לוקח בכלל את האוטו לטיפול. למה? אומר, אני לא רוצה שיגלו בעיות, אבל אחר כך פתאום נתקע עם האוטו, לא יכול לנסוע עליו בכלל. מדוע? כי לא רצה לגלות. יש אחד, הלך למוסך הזה שמגלה את כל הבעיות, ואומר, המוסך הזה ממש מוסך גרוע. למה? כל פעם כשאני הולך אליו לטפל, הוא מגלה לי מלא בעיות באוטו. אני מעדיף ללכת למוסך אחר, אני בא אליו, אני אומר, תשמע, יש לי בעיה ברדיאטור, בא, מסדר לי את הרדיאטור, וזה הכל. לא מרגיש אותי להוצאות. אבל הרי במושכל פשוט
אנחנו מבינים שאותו מוסך שמראה לי את כל הבעיות של הרכב, לא בגלל שהוא רוצה להרוויח ממני כסף, אלא בגלל שבאמת הוא רוצה לטפל באוטו, אז זה טוב שהוא רואה את כל הבעיות ברכב. אבל מה יוצא איתי? אני מרגיש עכשיו שיש לי אוטו יותר גרוע. אז אני אומר, אני נכנסתי עם אוטו טוב, ועכשיו אני יוצא עם אוטו שהוא חצי אוטו. תחזל רדיאטור, וקלאץ', וברקסים, אמרתי לך 600 שקל, תעשה לי טיפול 10,000. עכשיו אתה אומר לי, אתה צריך לשלם 3,000 שקל. על מה? באתי רק בשביל טיפול 10,000. עכשיו מה תספר לחברים? זה מוסך לכתוב או מוסך לקנות טוב? תלוי מה אתה רוצה. אם אתה רק רוצה להרגיש שהאוטו שלך טוב, לא משנה לך טוב, לא טוב, העיקר שתרגיש שהוא טוב, אז הוא מוסכניק גרוע. אבל אם הוא מוסכניק, אם באמת אתה רוצה שהאוטו שלך יהיה בסדר, אז אתה שמח שהוא אמר לך את כל החסרונות של האוטו. למרות שלכאורה הלכת אחורה בתפיסת האוטו שבך. לא באוטו שבך, בתפיסת האוטו שבך. אז גם הרופא אותו דבר, הוא מראה לך את החסרונות שלך, אם הוא רופא טוב. וכולם צועקים על המתווכים, שיצאו להם שילכו לרופא הזה. הלא מצבם נעשה יותר גרוע מן שהיו אצל הרופא. ועדיין הרופא בעצמו עוד לא טיפל בהם. רק המזכירה של הרופא, בעת שנרשמו לקבל תור אצל הרופא, היא שנתנה להם את הכדור. והמצב נעשה אצלם כל יום יותר גרוע. אמר שמישהו הולך להתחתן. אז הוא שולח, נגיד את אמא שלו, את אחותו לבדוק את הכלה. וכלה צריכה בדיקה. הלכו בדקו אותה. ראו פתאום שיש לה גיבנת. וגם יש לה פצעים על כל הגוף. וכן הלאה. אמא שלו חוזרת הביתה, מספרת לו את כל זה, והוא מתחיל לבכות, למה סיפרת לי, למה שלחתי אותך, למה הקדוש ברוך הוא עושה לי ככה, אני כבר רציתי להתחתן. תתחתן? מה הבעיה? אני לא רוצה להתחתן עם חסרונות כאלה. אבל היית מתחתן עם חסרונות כאלה, אם לא הייתי אומרת לך. כן, אבל לא הייתי יודע. אבל אחר כך היית יודע, אין ברירה, הם צריכים להתגלות. שלב זה או אחר. רק השאלה איך הם מתגלים. אבל להתגלות הם חייבים. אם אתה חולה, אתה חולה. זה לא יעזור לך. רק לוקח זמן לזה להתגלות. אז הוא צריך לשמוח שהאמא הראתה לו את החסרונות האלה. הנמשלו, בזמן שאדם נרשם בתור לעבוד עבודת הקודש, להגיע להשיג את מבחינת רצונו של מקום, שהוא הרצון להשפיע. ואומרים לו שהרופא מרפא את כל המחלות בפעם אחת. והמחלה שלו נקראת רצון לקבל לעצמו. כדי שהרצון לקבל יתגלה אצל האדם בכל שיעורו הרע. צריך בכל פעם להתגלות יותר שיעור הרע שבו. אחרת, אם האדם יבקש מהשם שייתן לו עזרה, שיהיה בידו להתגבר על הרצון לקבל ולעשות מעשים על מנת להשפיע, אבל יש לו רק רצון לקבל קטן, כך הוא מרגיש בעצמו, אז איזה כוחות הוא יבקש? קטנים. אז האדם הזה יקבל סיפוק בעבודה של הרצון להשפיע. ונמצא שהרע נשאר אצלו. רק שאינו מגולה. כדוגמה בגשמיות. שאדם חולה ואינו יודע מהי מחלתו. צריכים לעשות בדיקות בכדי לדעת מהי מחלתו, כמו שאמר קודם חכם זאב.
כמו כן אצל האדם שרוצה לעבוד ולתת יגיעה בכדי שיהיה בידו לעשות את רצון השם, אז האדם אינו יודע את מחלתו, כמה הוא אנוכי. רק על ידי תורה ועבודה יכול לדעת מהי מחלתו. דהיינו, אם הולך בדרך ומתחיל להשפיע, פתאום רואה כמה הוא אנוכי. וזהו על דרך שאמרו רבותינו ז"ל, חש בראשו יעסוק בתורה. מה זאת אומרת חש בראשו? פירש האמור זצ"ל. חש בראשו. היינו הוא חש שיש לו מחשבות זרות. חש במאיו, היינו הרצון לקבל שבמאיו שולט עליו. ויכול על דרך זה. לכן מוכרח מקודם להתגלות על כל הרע שבאדם, ולא מקבל את הרצון להשפיע תכף. אחרי כמה זמן שנתן יגיע עד שיתגלה כל הרע שנמצא אצלו, אז כשמקבל את הרצון להשפיע, הוא שורה על כל הרע שבו נמצא. שזה שהאדם רואה שהוא נעשה כל פעם יותר רע, זהו סימן שהוא הולך על דרך האמת. זאת אומרת, אם הלכת למוסך והוא הראה לך את כל הפגמים באוטו, זה אומר שאתה הולך למוסך לכתוב. והראיה לזה, שהדרך שבה הוא הולך עושה את שלה. יש מטרה. המטרה בהתחלה לגלות את החסרונות. אז אם אתה הולך בדרך והכל נחמד ויפה, משהו פה לא בסדר. אם זה יותר מדי בסדר הכל, וזה לא מגלה לך את החסרונות שלך, משהו לא בסדר. לא באמת באת לדרך. וזהו כדוגמת שהרופא נותן פעם תרופה לחולה. הוא בא לרופא ואומר לו שאתה, על ידי התרופה שלך נעשה המצב של המחלה יותר גרוע. אז מה הרופא אומר לו? להפך. עכשיו אני רואה שהתרופה שלי היא התחילה לפעול, אלא מקודם היא פועלת על הסדר הזה. ואחר כך היא פועלת על סדר אחר, עד שתחזור לבריאותך, כמו בהומאופתיה. ככה לפחות צריכה לעבוד ההומאופתיה הקלאסית. שבהתחלה זה דווקא מגלה את השלילה בדבר. זה מגביר את המחלה עד לנקודת השיא, ואז מתחילים להתרפא. וזה טוב. למה זה טוב? זה טוב מכיוון שכאשר אני יודע בדיוק מה המחלה, אני יכול גם לרפא אותה. אם אני לא יודע מה בדיוק המחלה, אני לא יכול לרפא אותה. לדוגמה, אדם מחליט שהוא רוצה להשפיע, אז האם בזמן שהוא מגלה רצון חיובי, בעצם מגלים לו את כל החסרונות שלו? אז לכאורה יקבל לאדם הערה גדולה, אבל הוא לא יכול לעשות איתה כלום. לא איך הוא צריך להתנהל. זה שלב ראשון רק אבל. אחר כך הוא צריך ללכת עוד פעם לרופא. ואז לקבל את הריפוי על המחלה, על החיסרון שיש לו. אבל קודם כל הוא צריך לעשות סור מרע. איך הוא יעשה סור מרע בלי הכרת הרע? צריך להכיר שיש בו רע. כשהאור מגיע בפעם הראשונה, מה הוא מגלה? את הרע. לכן אתה צריך לעשות אור חוזר הנדחה. אחר כך אתה בא עוד פעם להתרפא, ולך הוא חוזר המלביש, אז אתה יכול להתפשט לגוף.